תשמע, אני מבין שהגנית שלך עשתה לך בעיות, זה היה לך נזילות. משחל למטה. מה, התלונן שיש נזילות? התלונן, אני אראה לך אפילו אחרי זה את התמונות מלמטה שצילמנו. ממש אמבטיה של מים. באמת, וואו. אז עכשיו זה יהיה אטום, ובאמת הלקוח שלא היה מרוצה, בגלל שהגנית הייתה סדוקה, ועכשיו יהיה לו הגנית כמו חדשה. אנחנו מקווים מאוד, כן, שזה יהיה לנו שקט מהשחל למטה, וזה כבר שווה הכל. וקודם כל זה חוסך מאיתנו שיפוץ עכשיו, שחשבנו שאנחנו עושים לשיפוץ פה. כן, ללכת לשבור את כל זה, ולהוציא את זה, וצנר את זה, אלפי שקלים, אתה ממש צודק, אתה ממש צודק. אוקיי, אל תדאג, די לבכות, יהיה בסדר. אתה מחייך, זה כבר...